ערב טוב, אני אתן עכשיו שיעור על חודש חשוון, סודו בהלכה ובקבלה. ואתחיל עם ספר יצירה. בספר יצירה, בפרק ה', משנה ב', אומר ככה: המליך אות נון וקשר לו כתר וצר בו עקרב בעולם ומר חשבן בשנה וטחול בנפש. כדי להסביר לכם את המשמעות של הקטע הזה, אני אתן לכם קצת הבנה יותר בעניינים של ספר יצירה. ספר יצירה בנוי על שני דברים, על כ"ב אותיות שמתחברים ל-10 ספירות, כמו שכבר אמרתי לכם את זה לגבי ימים של חודש תשרי, וגם כן על סוד 7 כוכבי הלכת ו-12 המזלות. ביחד זה יוצר 22 אותיות. 12 המזלות, 7 כוכבי הלכת ועוד 3 אותיות עליוניות יותר. האותיות האלה מתחלקים ככה: אמש, בגד כפרת ו-12 אותיות האחרות. אז על זה הוא מדבר בהתחלת כל הספר יצירה אברהם אבינו, וכותב שהאותיות אמש, א' ממשים, נקראים אותיות אימות. הם השורשים של כל א' ב' בסודות עליונים למעלה. ו7 אותיות כפולות שיש לנו, שזה מה שהיום מכירים בגד כפת, אבל בדקדוק שלנו, של עם ישראל בשורשו, יש בגד כפורת, גם רש יש דגושה. אלה אותיות שיש להן גם אות קשה, דגושה, וגם רפה. כמו שיש בית וית, ג' רימ' ד' ד', כן? כ' ח' פ' פ', רש, יש גם רש וטף. אנחנו לא מכירים, אנחנו רק עושים את כל הרש הרגילה, את הרש אנחנו עושים רש. האמת שיש רש דגושה, שזה נשמע גם כן יחד עם התקרה של של הפה. רש, אנחנו בתנך מוצאים את זה פעמיים רק. בעבור הרעימה, וכי עשת כעס, צרתה גם כעס בעבור הרעימה, שם יש רשת גושה. יש עוד כמה מקומות בודדים שיש רשת גושה, ושאר הרש היא רפה יותר, מה שאנחנו קוראים רש. וטף ופף, צף או סף, כמו שאומרים אשכנזים, סף. אלה 7 אותיות, 7 אותיות שניתנות בשתי צורות. הן נגד 7 כוכבי הלכת. 3 אמש הם כנגד הכוכבים המרכזיים שהם נפטון, פלוטו ואורנוס. זה, הם לא כוכבי לכת רגילים, הם כוכבים שהם הולכים על מדינות, לא על, על בני האדם פרטיים. בבני האדם פרטיים מקבל עליהם איזה זה קומצוץ קטן. אחר כך 7 כוכבי הלכת שידוע כל הפעולות שלהם, ו-12 אותיות שמתחילים ה', ו', ז', ח', כן? שאר האותיות הם בסוד של 12 צירופי ההוויה, שכנגדם הם 12 החודשים, שכנגדם הם 12 השבטים, וכן הרבה סודות של 12. כעת פה הוא מתחיל על הסדר, ומגיעים לאות נון. אות נון הוא שייך למזל חשוון, לחודש חשוון ולמזל עקרב. ובנפש זה כנגד חול. זה מה שכותב כאן בספר יצירה, בנוסחה המפורסמת שיש בידינו. אתם צריכים לדעת שלספר יצירה יש כמה נוסחאות. הנוסחה שבידינו היא הנוסחה הידועה שעליה בנו כל המפרשים הקדמונים, חכמי ספרד, את פירושיהם. מחכמוני והרעבד והרמב"ן, כולם את פירושיהם. יש עוד נוסחה מדויקת
הגיע אותה הגאון מבילנה, לפי ההגאות שלו שהוא עשה על כל כתבי חז"ל, וגם הם בנויים על שורשים עמוקים מאוד בקבלה. הגאון מבילנה, לפי הצורה שלו, הוא ברא בספר יצירה, ברא תרנגול, התחיל בו בננם ועשו אותו משמיים, עוד שהיה ילד בגיל 12. אבל הצורה הזאת של שלו היא גם כן נכונה לפי כל תיקוני הזוהר. לכן אנחנו מתייחסים לשניהם, ויש עוד נוסחה של הארי שיש בה קצת שינויים, שאנחנו מתייחסים גם אליו. אין הבדל בין הגאון לארי, למרות שרואים הבדלים בפועל. ההבדלים נובעים בגלל ההסתכלות של ספר יצירה, אם הולכים לפי העניין של המקיף או של הפנימי. המקיף זה סוד 12 השבטים, כמו שאנחנו מכירים אותם, ראובן, שמעון, לוי, יהודה וכו', והגאון, ועל פיהם הולך הגאון, ורבנו הארי הולך לפי הפנימי שלהם, שזה לא 12 השבטים, אלא 12 הדגלים. ב-12 הדגלים אין לוי ואין יוסף, יש אפרים ומנשה. אז כל המרכיב משתנה. אבל אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אז אנחנו רואים שקודש חשוון קודם כל, מזלו הקרב. ואות נון. אתם כבר זוכרים את האות נון מהשיעור הקודם שאמרתי לכם, בשיעור של סוכות, שאות נון, על זה נאמר סומך השם לכל הנופלים, כי זה אות של מי שנופל בזרע לבטנה, כי זה חמור מאוד, זה האות נון. נון זה גם דג בארמית. ודג, זה, היסוד נקרא בשם דג, והוא נקרא בשם נון, כי יש בו נון ונון סופית ורב באמצע שזה וו, זה התפארת, והנון זה היסוד משני הצדדים, הנון והנון סופית. לכן נון נכתב בצורה שכזו, יסוד של שורש של היסוד. הברית והעטרה זה נון ונון, ונון סופית. לכן, הפגמים של זרע לבטלה הם חס ושלום, כשאדם חוטא בהם הוא גורם לכך שיש נפילה לנון. על זה נאמר, נפלה לא תוסיף קום בתהילת ישראל, ואחר כך, וכמו שאומרת הגמרא שתרגמו אותו בארץ ישראל, נפלה לא תוסיף ליפול, קום בתהילת ישראל, יצחק עימה. לכן הסמך סומך אותה, סומך השם וכל הנופלים, כמו שכבר הסברתי לכם בשיעור הקודם, תעיינו שם. זה מה שכתוב בספר יצירה אצלנו. בספר יצירה בנוסחתו של הגאון כתוב ככה: המליך אות נון בריח וקשר לו כתר וצרפן זה בזה וצר בהם עקרב בעולם וחשבן בשנה ודקין בנפש זכר ונקבה. במקום תחול זה הדקין של הנפש, לא, זה גם בחלקי המאיים הדקים. ופה הוא הוסיף לנו את הריח. מארבעת החושים, החוש ששייך לחשבן זה חוש הריח. עכשיו, אם הולכים לפי הסדר הזה, אז אנחנו, אני אראה לכם את התמונה הזו, תתבוננו בה, טוב טוב. התמונה הזו היא צילום מספר כתם פז, של רבי שמעון לוי, בפירושו על הזוהר. פה הוא מביא את זה לפי רבנו, לפי הקבלה, ולפי רבנו הארי הרגיל, בלי שהוא ידע מנוסחת רבנו הארי השנייה, שהיא לא מופיעה איתה בימיו ניר פסר, נתפסה רק בשלב יותר מאוחר בוורשה, מכתב יד. אז פה יש לנו ככה, לכל אחד מהמזלות יש גם כן את השם הוויה שלו, צירוף שלו, 12 צירופים של שמות הוויה שזה בנייה ב-12 צירופים, ויש לכל אחד 2 מתוך 24 צירופים של שם הדנות, ויש את השם של השבט של אותו חודש והאבן שלו, כי זה מראה, כל סגולה של כל אבן מראה על אותה חודש גם כן. יש סגולות האבנים, מי שרוצה לראות את הסגולות יראה אותם בספר של שבט מוסר, מדרש תלפיות, הוא מדבר על הסגולות האלה, ויש עוד ספרים שמדברים בזה. בכל אופן, אחר כך,
גם החודש, וגם כן לכל חודש יש אחד מהבתים. יש בית האיבה, בית החיים, בית הממון, שזה מראה את הדברים. אז למשל, אני אראה לכם דוגמה. על קשת כתוב בית הדרכים. למה? כי אנשי קשת הם לא יכולים לשבת מקום אחד, הם חייבים נסיעות. הם בדרך כלל מתים על נסיעות. כשאני אומר קשת או הקרב, אני לא מתכוון רק לתאריך הלידה. תאריך הלידה זה רק 30% מהבן אדם, אבל זה משפיע מאוד לגבי כל מה שאני אדבר כעת. האדם רוצה לבחון את עצמו, מה הוא? כתבתי על זה בשער יוסף, איך בוחנים? לוקחים את השם של האדם, אבל את השמות המדויקים, באיות המדויק, כל שינוי יכול להטעות. וגם השמות של האימא, כולם, בכל השפות, באיות מדויק. כל שינוי, חבל על הזמן. איך שאתה מעדכן, ככה יוצא לך. אז ניקח דוגמה למשל. אדם ששמו יצחק בן שרה, כמו יצחק אבינו עליו השלום. אז יצחק אבינו, מצד הלידה שלו, הוא נולד בניסן, אז הוא היה מזל תלה. אבל מצד הנפש שלו, ה-70% שפעלו בו היה מזל אריה. כי יצחק, כמה זה יוצא? 208. ושרה, כמה יוצא? 505. כשאני לוקח יצחק שזה 208 ומחלק אותו ל-12 וזורק את כל השלמים, אז 204 מתחלק ל-12, נשאר לי 4. כשאני לוקח את שרה שזה 505 ומחלק 504 יוצא לי שלמים, כי 305 מתחלק ל-12 ו-204 מתחלק ל-12, נשאר לי 1. אני מצרף את ה-1 ששרה ל-4 של יצחק, יוצא לי 5. 5 זה אריה. לפי שמתחילים תלה, ישור, תאומים, סרטן, אריה. זאת אומרת, יצחק אבינו, הוא היה במזל אריה, עם מזל תלה שנולדנו. אצל אברהם ואצל יצחק, כל האבות, כולם, אברהם, יצחק ויעקב, כולם נולדו בניסן, כולם היו במזל תלה. השינוי שלהם היה באופי שלהם, במידת שלהם, היה מאיפה? ממידת השם שלהם. אז יצחק הוא מידת הגבורה, אמרה, מדוע? כי אריה גימטריה גבורה. ריו. מפה מידת, אבל יצחק הוא במידת הגבורה בגלל השם שלו, לא בגלל תאריך הלידה שלו. וכן, על זה הדרך. כשאני אקח דוגמה למשל אדם בשם ראובן בן שרה, אם אני לוקח ראובן בן לאה, אני מגיע למוזניים, כי ראובן מתחלק, יורדים כל ה-12, נשאר לי 7. נעשה חשבון, רש זה 8, כי רש זה 200. 200, אם אני כבר מוריד מזה מראש, אני אקח, אני נעשה את הכל, ראובן. רש א' זה 201, ועוד ו' זה 207, ועוד 2 זה 209, זה 259, עם הנון של ראובן. 259. כאשר אני לוקח עם 259 ומוריד 240, או 252, שזה מתחלק ל-12, נשאר לי 7. 7 זה מוזליים. אז ראובן בן לאה, לאה זה 36, זה מתחלק, אין בו כלום. אז ראובן בן לאה הוא מזל מוזניים. וכך היה ראובן, מזלו היה מוזניים. כנגד זה, אם ניקח ראובן בן שרה, יצא לי 8. 8 זה עקרב. כי ראובן אמרנו 7, ושרה זה 1 אמרנו, זה 8. אדם כזה שהוא ראובן בן שרה, לא משנה לי באיזה חודש הוא נולד, מזל עקרב שולט עליו. וכל מה שאחרים מזל הקרב שייך גם בו. וכן על זה הדרך. עכשיו, כשאני לוקח שמות לועזיים, צריך לדעת איך לאיית אותם. נכון, פה יש בעיה, באיות שלהם, איך לדעת מתי זה תף, מתי זה תי אג' זה תת, תי לבד זה תף, תי אג' זה תת, וסוף הפסוק בדרך כלל זה יוצא באלף, לא בה. שמות לועזיים, רק שמות ערביים זה בה.
בשמות שלהם בחלק מהם יש ואוולס, שזה יש תוספת של אותיות, בערביים אין ואוולס, זה למעשה כמו העברי, פרט לאותיות בודדות, שיש שם גם כן תוספת של א' במקום קמץ. ברוב זה לא כך. אנשים צריכים לדעת את האיות הנכון כדי לדעת בדיוק מי הם ומה הם. עכשיו, כשאני מדבר על בתולה, ולא משנה באחד מהדברים, אז כשאני דיברתי על קשת, ולא משנה באחד מהדברים, האדם הזה אוהב ללכת, אוהב טיולים, לא משנה בארץ, בחוץ לארץ, מסעות זה הנשמה שלו. למה? כי הקשת, כתוב פה בקשת, בית הדרכים, כנגד זה, על הקרב כתוב בית המיטה, בית המוות. מדוע? כי ילידי הקרב הם בדרך כלל מוציאים זרע לבטלה, או שבאו לתקן את החטא הזה מגלגולים קודמים. להם הניסיון וזהו קשה, וזה נקרא רוצח. הגמרא כותבת שמי שמוציא זרע לבטלה, שיודעים רוצח. אל תקרא שוחטי הילדים, אלא סוחטי הילדים. או אל תקרא סוחטי הילדים, אלא שוחטי הילדים. אלה שסוחטים את בשרם כדי להוציא את הילדים שלהם, את הזרע שלהם, בתור רצח. כמו שאמרתי לכם, שהקרב זה דבר של עקר בית, שתכף נגיע אליו, זה עניין של חטא שפגם שזרע לבטלה. כעת נבוא ונראה עוד נקודה אחת. פה אומר הגאון, הגאון הולך לפי הסדר של 12 השבטים, לא הדגלים. אז הוא הולך בסדר זה, שהוא אומר שלוי זה ריח, איש הריח מכוח להשם וכו' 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 וכו'. אבל גם הגאון לא נותן את הריח ללוי, זאת אומרת לתאומים, נותן את זה להקרב. למה? כי הריח לא שייך בסוד המקיף, אלא בסוד הפנימי. בסוד הפנימי זה שייך לנפתלי. לפי הסדר שלו, לפי סדר הדגלים, זה הולך למנשה, סוד הריח. אז זאת אומרת, אם אני הולך לפי הגאון ולפי סדר של המקיף, אז לוי, אבל הוא נותן את זה לפי הסדר שלו בנפתלי. הוא לקח את זה מלוי. היות ולוי הוא שייך לדגלים ושייך לשבטים ולא לדגלים, הוא שם אותו, הוא הרכיב את הדגלים מן השבטים ונתן אותו לנפתלי, שלפי השבטים הוא שייך לחודש הקרב. פה רבנו הארי שינה קצת. יש לנו כאן דף אחד, מכתב יד, כללי תבנית. פה יש לנו כללי תבנית של ספר יצירה של רבנו הארי, זה דף אחד שנדפס מכתב יד שמצאו, שהיה אותו לגאון, דווקא הגאון מבין היה לו אותו. ומצאו אותו בכתב יד של הגאון משם הארי, שזה שורשי ספר יצירה, והוא כותב ככה הגאון, נון ביד ימין, בזרת, בפרק האמצעי, והולך בסינור מנצח ליסוד, וניתן למנשה. הוא מולך על הריח. הוא ברע הקרב בעולם וחשבן בשנה, ודקין בנפש. זאת אומרת, הוא מסכים עם הגאון בקור שזה דקין ולא תחול וכו' וכו'. הגאון הולך לפי זה, רק שהוא משנה שזה למנשה. מדוע? כי כדי להבין מה העניין של שורש, יש פה שני דברים. בספר יצירה הוא מזכיר אותם, את השבטים ואת ה-12 האלה כולם בשתי צורות. הוא כותב בתחילה ש-12 האלה יסודם 12 גבולי אלכסון. בגבולי האלכסון האלה הם מוזכרים בהתחלת פרשת שמות בזוהר, בקיצור, הנה אני אראה לכם אותו פה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, זה זוהר שמות אני קורא לכם כעת מתחילתו בעמוד הראשון, את יעקב איש וביתו באו, אז הוא אומר ש-12 השבטים האלה הם יזהירו כזוהר הרקיע, רקיע דאידבה כוכביה ומזלה, שימשה וסיירה, וכל אילון ביצונין דנאורה. כותב פה אחידה, פירוש נשמות 12 השבטים, יש לו פה ספר נצוצי אורות, של אחידה מופיע על הדף, הוא כותב, נשמע 12 שבטים הם יתבט גבולי אלכסון, הבאים מתפארת ליסוד.
כך כתב הרמק, וזה לשונו. דע כי בתפעלת יש 12 גבולי אלכסון וכו' וכו'. הם יודבט, נגד יודבט אורות עליונות, להם 12 הוויות, להם מרכבה, יודבט שבטי ישראל. ובספר יצירה פרק אי אין עליו, בסוד, בסוד, בסדר יודבט גבולי אלכסון. זה מביא אותו כאן, אחידה, על עמוד, עדף, עמוד הראשון של זוהר פרשת שמות. בגבולי אלכסון, יש את הבחינה שאמרתי, אבל הגאון לוקח את הגאון, באלכסון את השורש שלהם. כשהוא לוקח את השורש, זה יוצא, הוא לוקח את הריח, שם אותו על נפתלי, וזה לא משנה, זה אותו דבר, נפתלי או מנשה, תלוי בדגלים, או בשבטים. עד כאן הראיתי לכם בספר יצירה, אנחנו תכף נכנס לכל זה, אתם זוכרים כמה שדיברתי על הנון, תכף נראה כעת, כדי להבין את זה, אני כבר אגיד לכם משהו. חשבן בגימטריה 364. מה זה המספר הזה? הגמרא במסכת יומא דף כף אומרת, אבל אני מצטט לכם את הגמרא במסכת נדרים דף למד ג' דף למד ב'. הגמרא בנדרים דף למד ב' עמוד ב' אומרת ככה, השטן בחושפנה תלת 164. השטן חשבונו יוצא 364, כמניין חשבן. פה המפרשים פרשו שזה הולך על מה שכתוב בגמרא במסכת יומא דף כף, שם כתוב שזה, שיש לנו 365 ימים בשנות החמה, כמו שאתם אומרים כל יום פתאום קטורת, 365 כמניין ימות החמה. אבל 364 השטן שולט בהם. ביום הכיפורים הוא לא שולט. לכן רק ב-364 כמניין השטן. אומר המערשה כאן בנדרים, למה לא 359 אלא יחד עם השטן? כי בחמש מקראות בתנ״ך כתוב השטן. בכל מקום שיש כתרוגים, גם באיוב וגם בזכריה, מוזכר השטן. והשטן עומד על ימינו לשטנו. ושם גם כמיום על השם אל השטן. והנה על השטן שבה כתוב ה' שמה, לכן זה חלק מהשורש ולא רק מהשם הפרטי שלו שזה שטן, אלא הפך להיות חלק מהשורש של הגימטריה שלו. 364. למה הגמרא מביאה את זה? הגמרא לא עוסקת בנושאים שכאלה. פה הגמרא מדברת בדבר עמוד קודם בנדרים על עניין הברית. סוד הברית, כמה גדולה הברית ששקולה כנגד כל המצוות, ועניין הברית של אברהם אבינו, בעניין של ניחוש, וכל מי שלא, כל מי שמנחש, אין לו חלק באלוקי ישראל, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל, וכל מי שאינו מנחש, מכניסים אותו למחיצה שאפילו מערכי השרת לא יכולים להיכנס בתוכה. כי ניחוש זה חלק מעבודה זרה. כל מי שהולך למנחשים ולפותחי עתידות וגורלות, וכל מיני בבות וכל מיני ברבבבות, אז אלה כולם, הם מאבדים את העולם הבא שלהם מדין עבודה זרה. כי כל עניין שלהם זה דרך שדים, וכל מי שמקטר לשד, דינו כעובד עבודה זרה שחייב סקילה. אז לא הנשאר לשד, רק המקטר לשד, והם מקטרים בשביל לקבל את הכוחות שלהם מהם. רחמנא ליצלן. לכן הגמרא צירפה לזה את הנושא הזה גם כן. תכף אני אסביר לכם את זה בתוך תיקוני זוהר, מה הקשר. אני בינתיים, כעת נעבור למקראות. את חודש חשבן אנחנו מוצאים מיד בהתחלת התורה, פרשת השבוע. הפסוק אומר פרשת השבוע, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה, נבקעו כל מעיונות תהום רבה, וערובות השמיים נפתחו. המבול התחיל בי"ז לחודש השני. מה זה החודש השני? הגמרא במסכת ראש השנה, דף י"א עמוד ב', מביאה מחלוקת. רבי יהושע אומר, אותו היום י"ז באייר היה, יום שמזל קימה שוקע ביום ומעיינות מתמעטים. רבי אליעזר אומר, אותו היום י"ז בחשוון היה,
יום שמזל קימה עולה ביום. מזל קימה זה מזל שור, הזנב שמזל שור. ומעיינות מתגברים, ומתוך ששינו מעשיהם שינה כבוכה למעשה בראשית, ונתן מזל קימה ביום, ורק מזל קימה ביום, ונתן שני כוכבים ונתן מבול לעולם. זאת אומרת, יש מחלוקת בין רבי יהושע ורבי אליעזר בשני דברים. קודם כל יש מחלוקת מתי נברא העולם. שרבי יהושע אומר בניסן, ורבי אליעזר אומר בתשרי. והמחלוקת השנייה, מתי היה המבול. באותו דבר. אומרת הגמרא, תנו רבנן. כל מקום שכתוב אומרת תנו רבנן, הכוונה שזה הסכם מוחלט שאין מערער בו. שנו אותו באופן כללי, ביטול מסקנה. כל מקום שכתוב בגמרא תנו רבנן, בכל הלכה שהיא. זאת אומרת, דבר שהוסכם בלי שום שינוי. אין ערעור על כך. חכמי ישראל מונים למבול כרבי אליעזר, ולתקופה כרבי יהושע. עם ישראל מונים למבול כרבי אליעזר. זאת אומרת, המסקנה הסופית היא שהמבול היה בחשוון, בי"ז בחשוון. אבל בריאת העולם, העולם באמת נברא מתי? בניסן. כמו שאמרתי לכם, שהיום הרת עולם זה בתשרי, באלף תשרי נברא העולם בהיריון, בצורה הרוחנית שלו, והתגשם בניסן, לכן יש לנו פעמיים בריאת העולם בתורה. קראנו היום בפרשת בראשית, קראנו היום, אני כעת מדבר אתכם במוצאי שבת פרשת בראשית, קראנו היום על שתי בריאות. קודם כל בראשית ברא אלוקים, עד אשר ברא אלוקים לעשות, זה הבריאה של היום הרת עולם שאמר רבי אליעזר, אחר כך ארץ תולדות השמיים וארץ ברעם, ויום מסות השם אלוקים ארץ ושמיים. זה הבריאה שדיבר עליה רבי יהושע, שזה מעשה ההתגשמות של הבריאה כולה. לכן פה ארץ הוקדמה לשמיים, כי זה ההתגשמות של הבריאה. טוב, אז הגענו למסקנה שאנחנו רואים כעת, שבי"ז בחשוון התחיל המבול. ועל מה התחיל המבול? על שני דברים, על גזל ועל זרע לבטלה. כי השחיל כל בשר דרכו על הארץ. מפה אנחנו רואים שגם זרע לבטלה אסור על הגויים. כמו שגזל זה אחד משבעה מצוות בני נוח שאסור, גם זרע לבטלה אסור עליהם מדין רציחה. בשבעה מצוות בני נוח יש איסור לרצוח. אחד מהאיסורי רציחה זה גם זרע לבטלה, ולכן העניש אותם, הם לא היו יהודים, הם היו בני נוח, הם אפילו לא היו בני נוח, היו בני אדם. אבל שש מצוות נצטווה האדם הראשון, וזה היה ביניהם. המצווה השביעית זה נצטווה נוח. אז זה המצווה, שאחרי הם שבעה מצוות בני נוח. ששת מצוות היה להם לאדם הראשון, שנצטווה אליהם, כמו שמונה מסכת סנהדרין, מפרטת אותם. אז אם כן, בתוכם היה רצח. רצח כולל זרע לבטלה, לכן הם אינשו אחרת, למה שיהיה אינשו אליה? למה שיהיה מבול אם הם לא חייבים על זרע לבטלה? זה לא היה רק על הגזל, העיקר היה על זרע לבטלה. המדרש אומר שהגזל היה בשביל שהם רצו, אהבו לאכול. אהבו לגזור אוכל אחד מהשני. הם לא היו שודדים שהולכים לפרוץ ולשדוד כספים. אוכל היו שודדים. היו הולכים לאדם שמוכר, ואומרים לו, תן לנו קצת, תן לנו קצת, כל אחד לטעום, לטעום, ככה, היו גומרים לו את הכל בשביל למכור אפילו אחד. אז זאת אומרת, הגזל היה בשביל תאוות אוכל. עכשיו, לפי זה אנחנו נבין את הזוהר. הזוהר כותב ככה. בפרשת פנחס, דף רש למד בית, הוא כותב ככה, שיש קנה ויש ושת. בקנה אם ייכנס אוכל, אוי ואבוי לבן אדם. קנה זה לנשום, הוושת כדי לאכול. אז אומר כאן הזוהר, שוושת דומה לעלמא דין, הוושת דומה לעולם הזה, תאוות אכילה, הכל בוושת. דבי אכילה ושתייה. קנה דומה לעלמא דעתה. הקנה דומה לעולם הבא, שאין בו לא אכילה ולא שתייה. הכל רוחני. ואחר כך הוא אומר, שהוו של הוושת, על ידי ריבוי אכילה של גזל, של תאווה, דווקא גזל, התארך והתאביד שטן. הוו של הוושת נהיה ארוך, הופך להיות נון סופית. אז זה הפך להיות אותיות שטן במקום וושת. השטן הזה שמתפשט מאכילה ושתייה, הוא מתגבר על כל האיברים והגידים, וגורם לאדם לחטוא בשעה שלא תעשה.
כחושבן השטן חסר אחד. שזה יום הכיפורים שאין בו אכילה ושתייה, שזה מצד הקנה. כל ה-364 יום, לפי מה התורה אפשר לאכול בהם. מה שיש שבעה וכו' זה אחר כך, זה לא בא, זה מגדרת חז"ל. אבל מהתורה יש לנו רק יום הכיפורים בלבד, שזה יום שדומה לקנה. מאין עולם הבא יום הכיפורים. שאר יום 364, זה יש בו אכילה ושתייה, ולכן יש מקום לשטן לשלוט, לקטרג. להסיט, לקטרג ושאר הדברים כולם. אז אלה הם סוד של 364. כשאנחנו מסתכלים כעת על חשבן, פה נמצאים בדיוק 364 כמניין השטן. לכן ילידי מזל הקרב אוהבים לאכול. זה אחד הדברים שמסמלים אותם. לא יקל ילידי, כל בני מזל הקרב, לא משנה איך. עכשיו, אנחנו מוצאים עוד בתנ״ך את מזל, את חודש חשוון, ונסתכל עליו, אחר כך נבין מה זה עושה לנו. אנחנו רואים דבר מעניין. כששלמה המלך בנה את בית המקדש, כתוב, ויהי ב-80 שנה ו-400 שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים בשנה הרביעית בחודש זיו. הוא החודש השני למלוך שלמה על ישראל. אומרת הגמרא שהחודש השני מניסן זה אייר, וזה נקרא זיו. ויבן הבית להשם. יפה. הוא בנה, התחיל לבנות אותו באייר. מתי הוא סיים אותו? הוא בשנה ה-11 בירח בול. הוא החודש השמיני. זאת אומרת, קודם כל התנ״ך קורא לחודש חשוון בשם בול. זה היה שמו בזמן בית ראשון, עד שהם ירדו לבבל ומצאו שם את שם חשוון שהיה עתיק יותר וחזרו לקרות בו. שמות המלאכים ושמות החודשים עלו מבבל. ואז הותר להשתמש בהם, כי הסוד שלהם היה נכסה קודם, היה להם שמות אחרים, זיו, בול וכדומה. וכתוב פה, הוא החודש השמיני, חודש השמיני זה חשוון. קלה הבית לכל דבריו וכל משפטיו. ויבנהו 7 שנים. 7 שנים כנגד 7 ספירות לקח הזמן של בניית בית המקדש, הוא הסתיים בחשוון. אבל לא מיד חנכו אותו. חיכו לשנה הבאה בחודש תשרה, ורק אז חנכו אותו. אז בפרק ח' כתוב, אז יקהל שלמה את זקני ישראל, ויקהלו ירמי שלמה קודש ישראל בירח האיתנים בחג. ירח האיתנים זה תשרה. בחג הוא החודש השביעי, כתוב מפורש. שמו היה איתנים ולא תשרה. אנחנו קוראים לו תשרה לפי הסוד שלו, כמו שאמרנו בראשית זה א' תשרה. הסודות האלה כולם היו אותם למשפחת אברהם. והם נשארו בבבל. כשירדו ישראל גילו אותם, רק אחרי הגלות יכלו לקבל, כשהעלו אותם איתם, יכלו דרך הגלות להעלות את הניצוצות של שמות החודשים ושל שמות המלאכים ולהביא אותם. אני כבר דיברתי על זה בכתבים שלי, בספתי שנים. הוא החודש השביעי. אנחנו רואים פה שבחשוון נברא, נגמר בניין בית המקדש, אבל הוא לא חונך עד תשרה שלאחר מכן. למה? כי ישראל לא היו ראויים שזה יחנך בבית המקדש הבא, ירד בחשוון באמת. למה? חשוון זה סוד הריח. השלמות של התיקון זה כשאנחנו איבדנו את חוש הריח. כשאכל אדם וחבר מסעדת אכלו, איבדנו את חוש הריח. זה חלש מאוד. יש לנו את 4 החושים בצורה הרבה יותר חזקה מאשר חוש הריח. חוש הריח הוא גדול מאוד. בחוש הריח אפשר להרגיש המון דברים. יש בודדים שיש להם קצת חוש ריח יותר מפותח, אבל גם כן זה לא מגיע לפרומיל ממה שצריך להגיע חוש הריח באמת. חוש הריח מתי ייגמר ויתוקן? כשיבוא משיח. על משיח נאמר, והריחו ביראת השם.
ולפי הריח ידע מי רשע מי צדיק, והוא מורח והריחו ביראת השם, לפי הריח הוא ידע לקבוע מי צדיק ומי רשע במשפטים שיהיה בבני אדם. כשרצו לבדוק את בר כוכבא אם הוא משיח, כמו שהוא עמד, בדקו אותו בריח, ראו שאין לו ריח, הוא לא מריח, אין לו את החוש הזה, ירדו ממנו חכמי ישראל. חוץ מרבי עקיבא שנשאל איתו בכוח ולא יצא מזה כלום. על כל פעמים עומד הגמרא מסכת סנהדרין בפרק חלק, שבדקו אותו לפי הריח. ראו שאין לו, עזבו אותו. כשעזבו אותו הוא כבר לבד, לא יחזיק מעמד. על כל פנים, השלמות של התיקון זה כשהזרע על בטנה יהיה מתוקן. אז חוש הריח יבוא לעולם. אלה באמת שפוגמים בזרע על בטנה, הרבה מאבדים את חוש הריח. מתוך ניסיון של עשרות בני אדם שבאו אליי, שאיבדו את חוש הריח, חלק גדול מהם מכירים אימפוטנטים בגיל צעיר. מתוך ניסיון. וחלק שממש חטאו בזה בצורה הפכו להיות אימפוטנטים, וחלק גדול מהם הפכו להיות תותרנים בלי חוש ריח לגמרי. איבדו את חוש הריח שלהם. את המעט שיש לנו הם איבדו גם כן. אנחנו רואים שזה קשור לחוש הריח כמו שראינו בספר יצירה. זה צורה אחת של חודש חשוון. כעת נבוא לעוד נקודה בחודש חשוון, ואחר כך נחבר את הכל יחד על פי תיקוני הזוהר. הגמרא במסכת תענית אף יוד אומרת ככה במשנה, בשלושה במלחשוון שואלים את הגשמים. רבן גמליאל אומר בשבעה בו, 15 יום אחר החג, כדי שיגיע האחרון שבישראל לנהר פרץ. אמר רבי אלעזר, הלכה כרבן גמליאל. זאת אומרת, צריך היה באמת את הגשמים מתי להתחיל לשאול, לא בשמיני הצרת שאנחנו אמרנו משהו ברוח מוריד הגשם, אלא לחכות אחרי זה עוד עד שלושה במר חשבן, והמשנה אומרת מר חשבן, שימו לב, לא חשבן. רבנו מרי קרא לזה חשבן, קרא לזה מר חשבן, הגאון קרא לזה חשבן, חשבן גימטריה השטן, מר חשבן גימטריה עמלק השטן. כי על ידי המעשים שישראל מפילים, זה הפך להיות כל כך חמור, שהערב רב שהם נקראים עמלקים, שולטים על עם ישראל, ושלטו במשך כל הזמן, גם במשך הגלות, הקליפה שלהם שלטה בכל מיני צורות. היו ביניהם מוסרים, שמסרו את עם ישראל, מומרים וכדומה, כולם באו מהבחינה הזאת של מר חשבן. אז היום בקור שוטה קוראים מר גימטריה עמלק. טוב, על כל פנים, מר חשבן, שואלים את הגשמים, מבקשים על הגשמים מתי בגימל בו. מה התאריך הזה? רבן גמליאל אומר בשבעה בו, 15 מחר החג, מדוע? כדי שיגיע האחרון שבישראל לנהר פרת. זה דבר לא מובן. זה דבר מקומם אפילו. זה דבר שפשוט מאוד קשה להבין אותו. מה אומר רבן גמליאל? הוא מדבר על מה שבית המקדש קיים. כשיהודים מבבל עלו לארץ ישראל לעשות את הרגל, אז למה הם יורדים חזרה בכלל? בגלל שהם עוברים על האיסור של שיורדים לארץ, לחוץ לארץ, ניתן להם פרס, נחכה להם עד שהם יגיעו כדי שיעלו לבקש על הגשמים שלא ירדו כל מה שהם בדרך? אתה עושה חשבון לאנשים שעוזבים את ארץ ישראל אחרי שהם עלו לרגל וחוזרים לגור בחוץ לארץ בגלות? אל תדפוק להם חשבון בכלל. לא, עושים להם חשבון. וגם היום שכבר אין בית המקדש ואין עוד רגלים, נשאר אותו חשבון. אנחנו מתחילים בליל שבעה בחשבן. צריך להבין את הנקודה הזאת. עכשיו נתחיל להבין את הדברים על הסדר. שאלתי את השאלות, הצבעתי על הנקודות, כדי להבין אותם אנחנו מוכרחים להגיע לתיקוני זוהר. רק דרך תיקוני זוהר נוכל להבין למה מדובר. קודם כל נתחיל. חשוון זה המקביל של תשרי. תשרי כולו קודש. מראש השנה ועד סוף תשרי זה ימי קודש. אנחנו אפילו לא אומרים וידוי עד ראש חודש. עדיין הערה החזקה של הימים
מושפעת. חשבן כולו חול, חג הלם הוא אפילו. כולו בצד השני. ולפני שאני אכנס לתיקון הזוהר, אנחנו נראה זה בתנך עצמו. אנחנו נסתכל בתנך, ונראה אצל ירובעם בן נבט מה כתוב. הפלא האדם הזה, כשמרד בקדוש ברוך הוא, ועשה עגלים, אז מה כתוב שם? ויעש ירובעם חג בחודש השמיני, בחשוון, ב-15 יום לחודש, כחג אשר ביהודה, כמו אותו חג שעושים עם ישראל בסוכות, ביהודה, הוא דחה אותו בחודש, עשת אותו בחשוון, בימים שאין חודשים, שאין חגים בכלל. וירד על המזבח, כן עשה בבית אל לזבח לעגלים אשר עשה. וירד על המזבח אשר עשה בבית אל ב-15 יום בחודש השמיני, בחודש אשר בנה, בדה מליבו. כתוב מליבד עם דלת וקוראים מליבו בבב. מה השינוי הזה? פה יש את הסוד של השינוי, מדוע הוא שינה את זה, מה הוא רצה לעשות. ויעש חג לבני ישראל, ויעש על המזבח להקטיר. מה אנחנו רואים כאן? למה הוא בחר דווקא בחודש חשוון, ב-15 בו? מה זה מליבו מליבד? הוא פיתה את ישראל שהשלמות של התיקון זה לעשות עגלים. הוא טען שהעגל שהיה במדבר לא היה בסדר, כי היה עגל שזכר ונקבה בגוף אחד. והתיקון יהיה לעשות אותם בשני עגלים שונים. הוא עשה זכר ונקבה. את הזכר שם בבית אל, את הנקבה שם בדן. והיו כל ישראל הולכים עד דן, כי הם התאבו בעגל של הנקבה יותר. הוא פשוט מאוד יתיר להם את כל חטא עזר הלבטלה. הוא טען שהכל כבר נתקן כעת על ידי שני העגלים. אז זה מליבד. הוא טען להם פה שזה מלבד. מה זה מלבד? הוא לקח במקום הלב שלו, הוא שם דלת. דלת זה סוד כביכול של חיבור עולמות. ארבעת העולמות, כי הוא שיקר את ישראל. זה היה מליבו רק הדמיונות שלו. גם הוא האמין במה שהוא עשה. תגידו, איך אדם כזה שהיה כל כך גדול ונפל, הוא נפל בעולם התמורות. הוא התחיל להאמין שמה שהוא עושה, זה התיקון. הוא הכשיל את ישראל, עד שעליו נאמר שאין יותר רשע ממנו חוטא ומחטיא כמוהו כמו ירובעם בן נבט. מתי הוא עשה את זה? בחודש חשוון. כדי להבין את הסוד של כל הדברים האלה, ניכנס כעת לזוהר. אני אקרא לכם תיקוני זוהר, ואני אסביר לכם קצת מתיקוני הזוהר, כדי שתבינו מה אני חותר להגיע. בתיקון 21 מתיקוני הזוהר כתוב ככה: בראשית ברא אלוהים. אלוהים מי אלה? אותיות מי אלה? על זה נאמר, שאו מראו מניכם וראו מי ברא אלה. מה הפירוש? אני אסביר לכם. אלה זה 36. 6 כפול 6, 36, זה סוד של הבריאה של שבע הספירות שנבראו בשש ימי בראשית. כל אחד נברא עם 6 כוחות. 6 ימים של 36, זה סוד אלה. זה סוד אלה תודות השמיים והארץ מבראם. זה סוד שיש בקדושה אלה ויש בקליפה כנגדם אלה, שאני יודע, אנחנו אומרים על אלה חשכו עינינו. זה סוד המלחמה, אלה מול אלה שכתוב בנביא. כבר דיברתי על זה בהרחבה בשיעורים שלי, בהרבה מהשיעורים שלי. אבל מי זה הבינה, היא נקראת מי. למה? הבינה כלולה עם החוכמה. כבר אמרתי לכם, הבן בחוכמה וחכם בבינה, הסברתי לכם אותו. היוד זה חוכמה, המם זה התבונה. התבונה זה חלק מהבינה. אז זה סוד של מי ברא אלה. מם עם יוד. אז פה יש סוד של מי, של החוכמה והבינה. הם נקראים זקנים.
שבעת הספירות נקראים צעירים. המלכות נקראת הכי צעירה שמכולם, היא נקראת גם בשם צעיר וגם בשם צעירה, כי היא מחוברת אל היסוד, הם צעירים. הזקנים נקראים, יש שני זקנים שנקראים סבים, זה החוכמה והבינה, והקטע נקרא סבא של סבים, הזקן שבזקן. עכשיו, כשהם היו לומדים רבי שמעון וחבריו את התיקוני זוהר, היו באים נשמות מאותו בחינה שהם לומדים ומצטרפים איתם. אז כשהם יצחו ללמוד מי ברא אלה, נחתין תמן טרן סבין, מיד נחתו שתי נשמות של צדיקים, שהם ניסוד של החוכמה והבינה. ואמרו, התעסקנה במדע הוויתון, וענן לה וענן אלה טרן סבין, ודה בית טרן ראשית. מה זה בראשית? בית ראשית, שני ראשית. מי הם? החוכמה והבינה. כי אלוהים שמעשה בראשית זה הבינה, בראי אלוקים. ראשית זה החוכמה, ראשית חוכמה יראת השם. הבית שמופיע פה להגיש את זה מהבינה, כי כל הבריאה התחברה דרך בראשית, אלוקים ברא, בראשית ברא אלוקים, האלוקים שזה הבית. בבית ראשית ברא אלוקים. זאת אומרת, החוכמה והבינה כשהתחברו ביחד, דרך זה ברא אלוקים הבינה את כל העולמות. אלה סודות עמוקים מאוד. ואז הם צריכו לדבר על זה שצריך לבוא גם הכתר, מיד נחת גם כן אחד נשמה גדולה יותר מבחינת כתר. מיד מה הם שאלו? הם שאלו אותו, אמרו לו, רבי, רבי, אתה וחבריך אולי מצאתם איזה צעיר אחד, או אלם אחד שהולך בדרך מזנב אחריכם? הם התחילו לדבר גם כן באמצע על דברים אחרים, שאלו על אלם אחד. מה הם אמרו? אמרו ככה. שהם דיברו על סוד התפילה. כמה גודל של תפילה. כמה מעלתה גדולה מאוד, וגם של ערבית. אנשים הרבה מזלזלים בערבית. הם אומרים שהתפילה נקרא בשם, ערבית נקרא בשם עקב, כי זה נגד יעקב אבינו עליו, עליו השלום. נקרא עקב, לגבי התפילות של הבוקר שנקראים אברהם ויצחק. ועליהם נאמר, אפילו נחש על כרוך על עקבו לא יפסיק. אבל גם דסחיר על אי נקודה, אפילו שהנחש מקיף את הנקודה הזאת של השכינה, שהיא הקוס של כמה אבונות, ללמד קטגוריה על, על, על הבנים של השכינה, לא יפסיק, לאי נקודה. למה? אם יפסיק, יסתסלק השכינה, וישאר אחר שהוא נחש כרוך בעקבו. אבל אחר, בגלל הנחש לא יפסיק. אבל בגלל העקרב, יברח, יפסיק. הוא צריך לפסוק ולברוח מנה. זה גם הלכה בהלכה בשולחן ערוך. אם נחש כרוך על עקבו לא יפסיק, אבל אם רואה עקרב, יברח. יש הבדל בין נחש לעקרב. מסביר את זה פה כעת. רבי שלום בוזגלו מסביר את זה בספר כיסא מלך ככה. הוא מסביר כאן את כל הסוד של הנשמות שבאו וכו' וכו'. אז הוא אומר ככה, לבגין חבייה אפילו נחש כרוך על עקבו מסבב ונקרח עליה מארבע רוחות לעקבה לשכינה, לקדוש ברוך הוא יתחבר עם השכינה, לא יוכל לפסוק. כי האדם הידי התפילה שלו מחבר בין הקדוש ברוך הוא לשכינה, זה סוד התפילה. ואם אדם אפילו שחטא בחטאים, לא יפ... לא... הוא לא מפסיק. התפילה שלו, כשהוא מתפלל, מתפלל, היא מחברת. למה? ובגין החבייה לא יפסיק, כי אפילו טעין כמה חובים בקטגוריה, אין לו כוח להפסיק את התפילה והזיבור, להפסיק את התפילה. הקטרוגים לא מפסיקים, בגלל שאת מתפלל בפרט בציבור, אז התפילה שלו, אפילו שהוא חוטא, היא מתקבלת. היא גורמת לייחוד למעלה. אבל הקרב, למה השטן, הוא נקרא בשם נחש. אבל הפלונית, אשתו, למדיות, למדיות תף, היא, היא הנקבה, היא קשה הרבה. אבל הקרב, פלונית, נוקבה, קשה הרבה, פוסק. כי אם אדם חוטא בחטאים שהקרב שולט עליו, התפילה שלו היא לא מתקבלת. זה נפסק.
הוא מפסיק את הזיווג, הוא חייב להתפלל. זה לא פותר אותו מתפילה. הוא חייב להתפלל בכל מצב. אלא שהתפילה שלו היא בסוד הקרב, זה מסוכן מאוד. רוצה לומר, אם המתפלש בידו אבון פלילי המגביר כוח הקרב, הנזכר נותן לו כוח לפסוק תפילתו, שנותן קטגוריה עליו. ועיין לאל דף למד ג' ולכמל, שאם הוא לא שומר ברית, פורח ממנו הקוס של דלת מין אחד ונשאר אחר. זאת אומרת, אנחנו רואים את הסוד של הקרב ואת הסוד של הנחש. הקרב כולו בנוי מזרע לבטלה. כך כתוב בספרי המדענים, שהם עקבו אחרי הקרב, וראו שהוא הבעל חי היחידי שלא מזדבק עם הקרבית. כל בעל חי מזדבק עם נקבה. הוא לא מסתבק עם נקבה. הוא מוציא זרע לבטלה על אבן, וזה עומד כמו נר. זה הופך להתקשות ולהיות כמו נר, ובאה הנקבה של הקרבית, יושבת על זה ומחדירה את זה לגופה. וככה נוצרים הקרבים. הקרבים כולם נולדים על ידי זרע לבטלה. גם כשאדם חוטא בזרע לבטלה, הקליפה של הקרבית בתור שדה באה ולוקחת את זה. את החומר של הזרעון מתוכה, היא לא צריכה את הכל. מספיק זרעון אחד כדי שייתן את מזה שדים. זה הסוד שהבורק אין בו מים, אבל נחשים והקרבים יש בו. אדם שאין בו תורה, סופו שנחשים והקרבים הם נמצאים בתוכו מהסוגים האלה. בינתיים, מה אומר כאן? אחרי שהוא אמר את המילים האלה, הוא מביא ראייה גם כן. אבל בגלל הקרב בורח, וזה מה שקרה אצל יוסף. שכתוב, ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. מה קרה שם? יוסף, ברגע שהוא ראה אותה, במצולה שהיא ראה אותה, נפל בזרע לבטלה, 10 טיפות יצאו לו. היא הפכה להיות עקרב, היא גנבה לו טיפות. עקרב זה עקר בית, כמו שהוא אומר כאן. זה הבית של בראשית. יוסף ראה שעשו לו 10 טיפות, הוא ברח, הוא לא ניסה יותר לשני כלום. היא גנבה לו את הבגד שלו. הבגד הרוחני שלו. שזה היה מסכן 10 שנים וצוער כדי להחזיר את השורש של הטיפות, אבל לא לגמרי. ירובעם הוא שהלך למצרים להביא אותם. בשביל זה זכה למלכות. אבל בגלל שהם לא היו נקיים, במקום שישם לנקות אותם, הוא לקח אותם, הוא לא ניקה אותם, הם גרמו לו הפוך, גיס חמישי, שיצא, וכל הזרע לבטלה, הוא הלך עשה בתוך העגלים. בחודש השמיני שזה מזל הקרב. הדי אחי, אומר פה בתיקון הזוהר, בינתיים, תוך כדי שהם דיברו עם הנשמות, רבי יזד וחבריו דיברו עם הנשמות, ושמעון ורבי יזד דיברו עם הנשמות, הדי אחי, תוך כדי כך, האולמה דקה הזדמן לגבי הוא מחמר אחר באיראן. אותו נער שהם שאלו עליו, זה סוד בבחינה של אדם נשמה מצד המלכות. אבל לא מצד המלכות, מצד היסוד. כשאני אומר מלכות פה, הכוונה להתרה של היסוד. גם היתרוג זה לא שכינה נקבה, זה זכר, אבל היא נקראת נקבה, סוד דוד המלך, זה העתרת היסוד, העתרה. נשמה מצד העתרה של היסוד הגיעה. ויעזוב בגדו, ואמר להם, ויעזוב בגדו בידה, אל עקרב היא עקר בית. הוא אמר להם, הנשמה הזאת שבא וירדה, אמר להם, הנשמה הזאת עקר בית. כשכתוב פה שהוא מחמר אחר באיראן, הכוונה זה היה נפש. כל תמונה של מה שהוא בא, מראה אם זה נפש, רוח או נשמה. הם באו מצד הנשמה, אבל הוא הגיע מצד הנפש, ואומר להם שעקרב זה עקר בית. והקרד ביתה דשכינתה, שזה עוקר את הבית של השכינה. ומי זה זה? זה חיוויה דעבודה זרה. אדם שנפל בחטא של עבודה זרה, זה כולל מה שאומרת הגמרא, זה ליד מנחש שום חשף. כל מי שעובד במיחוש וכישוף, הוא נקרא עובד עבודה זרה, רחמנא ליצלן. לכן שם הגמרא מביאה את השטן שסד, שזה במסכת נדרים. כעת חוויה עתיה התחברה עם גוף אדם ישן. כשהנחש בא להתחבר עם אדם ישן, מה זה ישן? ישן הכוונה ישן מתורה ומצוות. תעבן.
ואמרה שכבה אמי חשופה זונה. מה היא אומרת לו הקליפה? שכבה אמי. כן? מה כתוב שמה באות בלקודש וינוס ויצא החוצה. ובגילדה אפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. אפילו שהוא בא לסור את אותו נקודה לא יפסיק, כי אדם יכול להתחזק. אבל אם הוא עקרב יפסיק, כמו שיוסף הצדיק ברח. ואותו הזדמן אמר להם גם כן, מה זה עקרב שעקר בית? הוא בא להגיד שכל מי ששוכב עם גויה הוא בגדר עקרב. יוסף ברח מהנקודה הזאת גם כן. למה? ברגע שאדם שוכב עם גויה, ברגע שהוא התכופף עליה, הוא עובד עבודה זרה. הוא נהיה חתן של עבודה זרה. הוא בעל בת אל נחל, כמו שהיא הבת של עבודה זרה, והוא החתן שלו נהיה. כך כותב החידה, תראו את זה, יוסף לחוק, שנמצא על חוק לישראל, על פרשת שמות, הוא מביא את הקטע הזה. משחה זה יצר הרע, האור של יצר הרע, וזה בגדו שהחיים נחש, עבודה זרה, או מי שפוגם בעוד ברית. מה זה עוד ברית? ויאנוס ויצא החוצה, זה או מי ששוכב עם גויה, או מי שמוציא זרע לבטלה. שאלו אותו, מי אתה? נשמה של מי אתה? אמר להם, אני היו ברד אמונה חדה, אני הבן של דג אחד, ששט בים הגדול, הוא בולע כולם, ואז אמרו אותה, בטח שאתם לא של אמונה סבא, והבינו שהוא הבן של אמונה סבא, אמונה סבא זה סוד היסוד, וזה הנפש שלו היה, הנפש של היסוד, שבא ללמד אותם כי הוא קשור אל המלכות. אלה סודות, אני לא יכול להסביר לכם כעת תיקוני זוהר, אבל הסברתי לכם את הפירוש לפי כיסא מלך של רבי שלום בוזגלו, שהוא מגורי הארי, מתלמידי גורי הארי. עכשיו אני אסביר לכם לפי הגאון מווילנה. הנה, יש לי פה ביאור הגר"א על תיקוני הזוהר, והוא כותב ככה. אפילו נחש, כותב הגאון, והוא בשביל אבונות של המתפלל, לא יפסיק, למה תפילתו תתקבל, וזו מעלת תפילה בעשרה. שהיא קוצה שהיא משלמת לעשרה. הוא מסביר פה לפי הקבלה, אני לא יכול להסביר לכם את הקטע שהוא מסביר פה בקבלה, לכן הוא אומר לא יפסיק. כי כל זה הוא מאמין באחדותו יתברך. הוא מאמין בהשם, אפילו עובר כמה עבירות, אין לו מומר לכל התורה. אף על פי שחטא ישראל הוא, הוא מצטרף למניין, ונכלל תפילתו בכלל ישראל, והעניין הוא פה וכו' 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 וכו'. אבל הקרב הוא המודד בעבודת כוכבים, הוא משתחווה לאל אחר, וכן בבת אל נחר, ששוכב עם גויה, אז הקוץ מסתרק וזה פירוד הגמור וכו' וכו'. והקרב הוא הכופר, אותיות הקרב, במקום ד' של יעקב מגיע לזה וכו' וכו'. ובהמשך אנחנו מוצאים שזה כולל גם כן זרע לבטלה. עכשיו, מהזוהר בפרשת שמות, משמע שוינוס ויצא החוצה זה נאמר על שלושה עבירות. נידה, גויה וזרע לבטלה. צירף איזה גויה. נידה. למה? שאר העבירות, אפילו שאת איש איזה בר מינן משלוחד ושאת איש אם לא עשה תשובה, הוא יורד לגיהינם אבל עולה לעולם. שלושה יורדים לגיהינם ונעמדים אחד זה משחתה ושאת איש אם הוא לא עשה תשובה. בתשובה הכל יכול לצאת. תשובה זה דבר עצום מאוד. אבל, כן, כל שכן, אם אדם בא על כל מיני נשים בר מינן של עריות, אבל נידה לא עושה את הבן אסור. הבן שנידה הוא קשה לבוא בקהל. הוא לא ממזר. הבן של הגויה הוא בכלל לא יהודי, הוא גוי. והבן של הנידה הוא יהודי גמור ושלם וקשה לכל דבר. יש לו פגם קטן, אפשר לתקן אותו. זה דפקט שאפשר ניתן לתיקון. אבל החטא שמה שהאישה היא באותו רגע השטן נמצא ברחם של הדבוק, בגלל החטא הנידה שהיא לא טבלה, כל עוד היא לא טבלה. כשהוא מכניס את הברית שלו שמה, הוא מכניס את הברית שלו לתוך הפה של השטן. זה האיסור של נידה של קראת. אז גם זה בגדר הקרב. זה לא מופיע בתיקוני זוהר, אבל זה מופיע משמע מהגמרה פה, כי פה בגמרה, בזוהר פה, בזוהר שמות,
תפגים על עמוד א', בסוף העמוד אומר ככה. אני מתרגם לכם את הארמית לעברית ישר. שלושה ימים שדוחים את השכינה מהעולם, זה בורח. אם הוא לא בורח, היא בורחת. וגורמים שהמדור של הקדוש ברוך הוא לא יהיה בעולם הזה. ובני האדם צווחים ולא נשמע קולם. ואלו הם, מי ששוכב עם נידה, בגלל שאין יותר טומאה חמורה בעולם מאשר טומאת הנידה. טומאת הנידה היא קשה יותר מכל טומאות שעל העולם, שאדם נטמע, וכל מי שנתקרב אליו נטמע עמו. בכל מקום שהוא הולך, השכינה נדחית ממנו, מלפניו. שזה מה צריך לא לתת יד. אם אדם נתן יד לאדם שבועל נידה, הוא מקבל נטמע מהנידה שלו, כשהוא הולך להתפלל לתפילה שלו, איזה צורה תהיה לה. אם אני יודע שבטעות נגעתי בבן אדם שהוא בועל נידה, אפילו על ידי הנהג שנתן לי עודף, אם הוא נגע ביד שלי או בגוף שלי, לא בבגד, אם הוא נגע על הבגד, אדם לא נטמע. הבגד לא יעביר טומאה לגוף, אבל אם הוא נגע ממש בגוף של בן אדם הבועל נידה, מיד שאני רץ את המקווה. מיד, אי אפשר לסבול את הטומאה הזאת. וכולי וכולי. השני, מן דשכין בבת אל נחל, שהכניס ברית קודש ואות הקיום ברשות אחרת. הוא כתוב, הוא בעל בת אל נחל, ואין קנאה לפני הקדוש ברוך הוא יותר מהקנאה של ברית קדישה. מה כתיב? ויחל עם ישראל לבדות מואב, מיד ויחל עד השם בישראל. וכו' וכו'. השלישי, מי שהורג את בניו, או על ידי הפלה, או על ידי זרע לבטלה. שהאדם הזה, העולם לא יכול לסבול את החטא הזה, והעולם נהרס בגלל זה. כל זה כמובן אם הוא לא חזר בתשובה. אם הוא חזר בתשובה, הוא יכול להיות אהוב לפני המקום. אתמול היה סנוי והיום אהוב. כי במקום שבעלי תשובה עומדים, זה מקום גבוה מאוד, אין מה לדבר. כל זה בלי תשובה. אנחנו רואים פה בכל אופן את הנקודה הזאת. עכשיו נבוא לסכם את הכל. הבנו כעת מהו חודש חשוון. מהו מר חשוון. מהו פוגם זרע לבטלה, והחטאים האלה פוגמים בריח. סוד הריח העליון. מה זה הריח העליון? סוד האחרונה שבשם. השכינה לא מושלמת. כל עוד סוד הריח לא מתוקן. אצל רבנו ארי, הוא היה מריח והיה יודע על בני האדם, על בריח הלבושים שלהם, את כל החטאים שלהם ואת כל המעשים שלהם. זה מה שכתוב אצל יצחק אבינו, והיה ריח את ריח בגדיו. אל תקרא ריח בגדיו, זה את ריח בגדיו. ראה בריח כבר את כל מה שעתיד לצאת מני יעקב. עד כדי כך. הם היו מתוקנים. אבל ככה בעולם הריח הזה עבד על ידי חצת הדעת. הם ארבעה חושים, חמישה חושים. החמישי זה הריח. ארבעה חושים נשנו אותם לכולנו. ראייה, שמיעה, דיבור ומישוש. הריח, יש לנו אותו בחלקי קטנטן, קטנטן מפרומיל אחד של הריח האמיתי. אז רק כמו שאמרתי לכם בביאת המשיח, זה יתוקן כשכל החטא הזה גם כן יתוקן. אחד קשור בשני. אז עכשיו, ראינו כאן כעת את הדברים האלה. מה אנחנו מבינים מכאן? עוד שני דברים. כמו שהראיתי לכם פה, בתמונה הזאת, שייך הדבר גם למנשה וגם לנפתלי. בשורש שלו זה בנפתלי. בהתפשטות של הדגלים זה גם במנשה. מה זה נפתלי? נפתלי זה סוד התפילין. כל אחד מהשבטים יש לו שורש באיזה עניין שהוא. נפתלי זה אותיות תפילין. והתפילין זה נחש דקדושה שכרוך על ידו. זה כרוך ממש רצועה כמו נחש כרוך. יש נחש דקדושה. המשיח הוא סוד גימטריה נחש, נחש לקדושה הוא. שם בתיקון אזור על המקום הדיבור על הנחש לקדושה. באותו דף שהסברתי לכם, שקראתי לכם, תיקון 21 בתחילתו, הוא מדבר גם על נחש לקדושה. יש זה לעומת זה. התפילין זה סוד עצום מאוד.
סיפר לי חרב אברהם רפול, עליו השלום, עליו השלום, סיפר לי שבוקר אחד, הוא לימד אותי לקשור תפילין, את הדלת של התפילין, לקשור הפתין ולהגדיל אותו, לעשות אותו, לייצר אותו. הוא לימד אותי. הייתי אז בגיל 12, הוא יושב אותי ולימד אותי, 12 וחצי הייתי, יושב אותי, לימד אותי איך קושרים אותו, והיינו שומעים לנו דברי תורה כל יום, מוסר היינו שומעים לנו, הוא חינך אותנו הרבה עליו השלום. אז הוא אומר לי, בוא, שבתאי, בוא תלמד. אומר לי, זה כתוב, דוד המלך אמר, ללמד בני יהודה קשת, קשת זה קשת של תפילין. תוך כדי שהוא לימד אותי, הוא סיפר לי, שבוקר אחד, הוא הולך בשוק, במחניות, בבוחרים, ניגש נגדו בן אדם, ואומר לו, עם תפילין, הוא אומר לו, תתאים לי את זה לראש, הוא רואה את ראש קטן, הוא אומר, תגדיל לראש שלי, הראש שלו כנראה גדול, כמו ראש הפעור, אומר לו, מה זה קטן? הוא אומר, אני מהבר מצווה לא הנחתי תפילין, שמתי אותו בארום, זרוק. אתמול בלילה הוא אומר חלם ששתי נחשים, יש לו אחד נחש יושב לו על הראש, במקום של התפילין הראש של הנחש כרוך על הצוואר, והשני על היד במקום של התפילין קשור הוא נחש. הוא אומר, הבנתי, קמתי בבוקר, החלטתי להתחיל להניח תפילין. הוא אומר, אני על המקום, סידרתי לו התפילין, אם אתה יבוא אחד כזה אליך, איך אתה נעשה את זה לתפילין? ככה. האמת שזה הסוד, התפילין זה תיקון גדול, כל אלה שהם פגמו בברית, חלק מהתיקון שלהם זה נניח שתי זוגות תפילין, דשי ורבנותם. אם הם יכולים לעשות קטנטנים נניח שתיים ביחד, זה התיקון המושלם של זרע לבטלה, כי זרע לבטלה פוגם בין י' והי, י' זה חוכמה, ה' זה בינה, בין י' כ'. ואנחנו רואים גם בצירוף של החודש הזה, הצירוף של חשבן, של הרי שאתה עושה צירופי הוויה, של חשבן הוא, הנה הוא, וו ה ה י. וו א זה וו ק של שם הוויה, אם על הסדר, אבל איפה גם נמצא בה י, הקדים את הה ל י, את אמא לאבא. התיקון הוא שיהיה חוכמה ובינה, לכן צריך להניח שני זוגות תפילין, שזה חוכמה ובינה, תפילין של רש"י בבינה, תפילין של רבנותם בחוכמה. אז אדם שפגם בברית, או אחד התיקונים הגדולים של הברית, זה להניח רש"י ורבנותם. אם הם גדולים אחד אחרי השני, אם קטנים, אז יניח קודם, יניח את רש"י ורבנותם ביחד אם יכול. וגם כן להניח במנחה רבנותם, זה חלק מהתיקון הגדול להרבה דברים. מי בפרט כדאי שיקפידו בזה? כל ישראל טוב שיקפידו בזה. בפרט מי שיש לו חובה כמעט להקפיד על זה, זה כל שבט נפתלי. שבט נפתלי קודם היו מניחים שתי זוגות תפילים ועוסקים בקבלה. שבט נפתלי היו מקובלים הכי גדולים בתוך השבטים. חוכמת התורה היה ליששכר, לפסוק הלכות וכל הדברים האלה. אבל שבט נפתלי למדו את כל התורה, אבל בשביל לא במקום לפסוק הלכה, היו יושבים אותם, מושקים את החיים שלהם בקבלה. כך כתוב בספר הבאיר, שנפתלי שבע רצון ומלא ברכת אדוני, ים ודרום ירשה. מה זה ים ודרום ירשה? ים זה תורה של הפשט, ודרום זה תורה של הקבלה, שהוא ירש את שניים ביחד. במשל, למה הדבר דומה? הוא יש הכל משלים כולם בסוד הקבלה הגדולה מאוד. הם כולם, לכן בדרך כלל הקורדים והנפתלים, כל הבוחרים עם שבט נפתלי זה בלי שום ספק. זה ברור. הקורדים רובם, לא כולם, הם גם כמשבט, וכולם ממשיכים לקבלה בלי לדעת מדוע. לא מבינים מדוע זה מושך אותם, זה קשור לשורש הנשמה שלהם מצד נפתלי. ואלה תפילין, נפתולי אלוקים, נפתלתי עם אחותי גם יכולתי, זה סוד התפילין. מה זה נפתלתי עם אחותי גם יכולתי? התפילין שראש זה בסוד לאה, ורחל אומרת את זה, רחל היא תפילין של יד. תפילין של ראש זאת לאה. זה דלת של קשר של תפילין, זה פה, זה סוד לאה. זה מה שראה הקדוש ברוך הוא למשה בעולמות למעלה. לכן, מה היא אומרת לכם? נפתולי אלוקים, נפתלתי עם אחותי, גם יכולתי. זה ההתחברות של שניהם. לכן קרא לו בשם נפתלי. זה עניין גדול מאוד. וגם מנשה. מה זה מנשה? בסודה של בדגלים, החודש הזה זה מנשה. מנשה זאת להיות נשמה.
כי אכילה של הגוף זה תאווה הכי גדולה של הגוף. הריח אין בו שום דבר הנאה לגופת מנשמה. זה כולו ריח, זה סוד נשמה. זה הדבר הכי גבוה לחמשת החושים. והוא בהה, הוא נמצא בהה האחרונה למטה, אבל הוא הכי גבוה. יש לו קשר עם קוצו של יוד. זה סוד של החוכמה, של המלכות שנוצרה מהחוכמה. אלה סודות, על כל פנים הסוד של הריח הוא עצום מאוד. זה הסוד שבריח לך השם את ריח הניחוח, ריח ניחוח לשאלה השם. אלה סודות הריח, הם סודות עצומים מאוד. לכן, הם בפרט, שבט מנשה גם כן, הם קשורים לסוד הריח. שבט מנשה, כל אלה כעת שבאים ממניפור, מהודו, הם שבט מנשה בלי שום ספק. בלי שום ספק, הם צריכים גיור לחומרה, כי שם יתערבו ביניהם גם אחרים. אבל אני יודע שהם שבט מנשה, אני זוכר עוד לפני 40 שנה, פנה אליי אז הרב אביחי, שעתו, ואני עמדתי לנסוע איתו למניפור, הוא כבר הוציא לי ויזה להודו, אמרתי לנסוע איתו, בסוף הלכתי ריח, שזה קשור לאנשי מרכז הרב, שהם נגועים כולם בנגע של הציונות, אמרתי, אני לא אשתף פעולה איתם, לא צריך, לא אשתף שום פעולה איתם. מיד אני הפסקתי, אמרתי, אני מצטער מאוד, אנחנו אישית ידידים, אבל כל שזה מגיע לעניין פה שאתם כולכם תלמידים של אותו אחד שהכניס לכם בראש הוא את כל הזבל של הציונות, אני לא מתעסק איתכם, אני באופן אישי הייתה בינינו אהבה, הערכה אישית מאוד גדולה, אתיופים שהם בוודאי שבט דן ואשר, אין ספק בזה. אומנם התערבבו הם גם קצת אחרים, אבל שהתאספו בתור גרים, אבל השורש שלהם זה הם, בלי שום ספק. והם ממש אנשים נחמדים, כשנחשפו לתורה שלנו, חזרו למקורות של לפני 800 שנה שהם שמרו, הם אנשים מאוד נחמדים בדבקות שלהם, ברצון שלהם, בתורה שלהם. חבל שהשאירו אותם טרף בידי הציונים, ומסכנים יצאו, המשיכו אחריהם. גם אלה בני מנשה שם במניפור, מה לימדו אותם שם? כל מיני זבל של ציונות לימדו אותם. רחמנא ליצלן מסכנים. שזה אני שמחתי שלא נתתי ידי להם, אבל בשעתו למדתי את כל הנושא הזה, את בוריו איתו, אין ספק שהם שבט מנשה, וגם הם, לפני אפרים ומנשה, עוררת גבורתך ולשועתך לשועת לנו. הם חשוב מאוד, אצלהם זה יסוד התפילין, שמירת היסוד אצלהם זה יותר חמור מאשר אחרים, אצל השבטים האלה, כולנו זה חמור מאוד, בלי שום ספק, עד כמה וכמה. ובפרט אלה כולם שנולדים בחודש חשוון, או שיש להם בשם חשוון, שיש להם הקרב, אלה הם נשמות גדולות בדרך כלל. כל אלה שנופלים בחודשים האלה הם נשמות גדולות שנפלו עמוק בקליפה. עד רבה. זה אדם לא צריך להתייאש, יגיד מה, אני לא הייתי בחשבון, אני דפוק. לא, אתה לא דפוק, אתה עד רבה. יש לך אתגר גדול מאוד. את הנשמה גדולה שקיבלה אתגר גדול מאוד בדברים האלה. כי על ידי הדברים האלה, התיקון של השכינה הגדול יותר והקרבה שלהם לגאולה, גדולה יותר. לכן, זה הסוד של הדברים האלה פה, ש... עכשיו נבוא לנקודה, שאותו עוד לא הסברתי. למה זה קשור לשאלה של גשמים? הגמרא קורא לגשמים גבורות, גבורות גשמים. מה זה גשם? זה ענן. מה זה ענן? שיתגשם. והפך להיות מים. העננים נקראים גם בשם אורות, כי סודם נאמר להם אורות גדולים מאוד. וההתחברות של כל העולמות הוא דרך, בסוד ענן זה עניין גדול מאוד, רק עכשיו עשינו מהסוכה משבעה ענני כבוד. כל פנים, הדבר הזה כשהוא מתגשם, בשורש שלו הוא מים. הענן הוא בסוד מים, הוא בסוד חסד. שיורד פה למטה, הוא מתגשם ונהיה גשם, התגשמות. אחר כך הוא חוזר להיות מים עוד פעם. בשעה שהוא יורד, הוא יורד בגבורה. אחר כך הוא חוזר להיות מים. זה סודש של מים שחוזרים ומתאדים. האוויר זה חסד. המים הם חסד מוגשם, שחוזר ומתאדה. מים תשאיר אותו לבד, הוא יתאדה לבד. העננים הם מים שהתאדו שחזרו להיות עננים וחוזרים להיות מים.
זה הולך וחוזר. מים זה בריאה לא מושלמת. אז הסוד של המים, כבר הסברתי אותו כמה פעמים, אני לא אחזור על זה עוד הפעם. מם יוד מם זה H2O, המים הם אחד יוד, וכו' וכו'. על כל פנים, הדברים האלה הם סוד גדול של למתק את הגבורות של חודש חשבן, שבהם מתחיל עניין של מתעורר הפגם שזה רב התארה. כל חודש חשבן מתעורר הפגם שזה רב התארה בעולם, ודנים על זה את האנשים. החודש חשבן זה חודש קשה מאוד לאנשים שהם לא שמורים בברית שלהם מבחינת משפטים וכדומה, השם ישמור אותם, השם ירחם עלינו. לכן, מה זה עולה רגלים? עולה רגלים משלושה רגלים, שלושה רגלים תחוג לי בשנה, זה נצח עוד יסוד. בכל שלושת הרגלים אנחנו מתקנים את הפגמים של היסוד, מעלים אותם בחזרה לשורשם. זה הסוד שהמקובלים אומרים במוסף של שלושת הרגלים, יש לנו נוסח מיוחד. גם יש לנו את זה בראש שנה וכיפור, אבל כי הם גם כן נקראים רגלים לגבי כמה דברים, אבל השורש של בעיקר בשלושת אלה, וקרב פזרנו בין הגויים ונפוצותנו כנס מירקתי הארץ. אז בסידור הרשש הוא כותב ככה, הנה נראה לכם פה מה כתוב, ונפוצותנו כנס מירקתי ארץ, נשמות שנפוצות בקליפות מירקתי ארץ. זאת אומרת, הנשמות שאנחנו חוטאים הם נופלים בגלות. זה הסוד שהגמרא אומרת, לא יצאו ישראל לגלות אלא כדי שצרפו עליהם גרים. מה אנחנו הולכים לחפש גרים? הנשמות שנפלו מאיתנו, אנחנו מחזירים אותם בתור גרים אלינו. אז הסוד של הגלות שיוצאים ישראל זה כדי להחזיר את הניצוצות שנפלו שם. אז בבית שני, למרות שהיה בית שני קיים, הפגמים לא נתקנו. כל עשרת השבטים לא חזרו. חזרו מעט מכל דבר. ירמיהו הנביא החזיר את עשרת השבטים, וכשגלו פעם שני הם הלכו כמותיהם, יותר לא רצו לחזור. הם נשארו במקומות שלהם. בודדים חזרו מתוכם. לכן, הגלות העיקרית נשארה בחוץ לארץ. וחכמי ישראל לא חייבו אותם לחזור, כי עדיין הניצוצות היו בחוץ. אז כשהם עלו לרגל, הם תקנו את הניצוצות שהביאו איתם, שהיו איתם. רבי חיים לחזור כדי להוציא עוד ניצוצות, כי החוץ הייתה תמיד ניצוצות. אז היו צריכים ללכת חזרה למקום הגלויות, אחרי שהם עלו רגלים, היו צריכים להיות יורדי רגלים, חזרה. כדי ללכת עוד פעם, רגליה יורדות מוות כדי לעלות ניצוצות. כמו שהשכינה יורדת לחיצונים לברר, גם אנחנו יורדים עוד פעם כדי להביא את הניצוצות. ואל תתפלו, אנחנו רואים את זה גם היום, יש הרבה ישראלים שכשהיו פה היו ממש רחוקים מהתורה ומצוות, הלכו לחוץ לארץ, היו צדיקים שאין כמותם, חזרו בתשובה ונהיו אשרים ואשרי חלקם. למה? כשהם ירדו לחוץ לארץ, הניצוצות שהיו שם נדבקו בהם והם התעלו על ידם. חלק הרבה הלכו שם נפלו יותר, אבל חלק ממש חזרו בתשובה מושלמת. פה לא היו חוזרים. אני כשבאים אליי אנשים כאלה, ויש הרבה כאלה, ושואלים לחזור לארץ, אני אומר להם, אל תחזרו לארץ. למה שיחזרו לארץ? פה התקלקלו עוד הפעם. פה התקלקלו, המשפחות שלהם פה, והחברים שלהם פה התקלקלו אותם. שם כבר בנו את עצמם בקדושה, בתארה, בתוך קהילה שישארו שם. רק אני חוזר ומזהיר כעת. אנחנו כאן נמצאים כעת בחשבן. אסור לאכול בכל צפון אמריקה, אסור לאכול את הקמח החדש. זה אישור חדש. רק לדאוג לקנות קמח ישן, קמח שצמח לפני פסח של שנה שעברה, שעבר עליו הפסח ואפשר לאכול אותו. עכשיו שם צומח להם קמח מחדש, עכשיו בחודש ספטמבר הם קוצרים את השדות שלהם, וזה אסור הקמח הזה עד אחרי פסח שנה הבאה. זה נקרא חדש, וכל לחם וכל קלי וקרמל תאכלו עד עצם יום הזה. עד שלא יקריבו עליו את העומר, עד 17 בניסן אסור לאכול את הקמח הזה. זה קמח הזה, זה כולל 5 מיני דגן, לא רק קמח. כולל את הברלי, את השעורה ואת כל אלה. צריך להקפיד בכל 5 מיני דגן. כל אלה שקונים להם ארוחת בוקר, את כל המאכלים האלה של
בוקר, שזה דגנים כאלה, צריך להקפיא מקודם לקנות את החום, את הסחורה הישנה לקנות. ולהשתמש רק בה, לא בחדשה. יש חברות שם שיש להם רק ישן. צריך שיהיה כתוב על זה או ישן או יושון. כי בדרך כלל זה חלק גדול שעושים את זה, זה אשכנזים, הם קוראים את זה במבטא של הישן, שזה קטק המצים בשל יושון. אז כתוב YO, לא כתוב YA, YO, יושון. אז שידעו לקרוא את זה, זה לא משנה, יושון, ישן, זה היינו אח, שיהיה כתוב עליו, שיהיה מקפידים על כך. אוקיי, זה בדרך אגב אמרתי. אבל, ככה, שהם יהיו בתוך קהילה מתוקנת, פה מי יודע איפה יבואו יקלקלו, רק מי שיודע שיבוא לכאן יוכל לשמור את עצמו עם הבנם, זה משהו אחר. אני לא אומר זה באופן כללי לכולם, אני אומר שאמרתי זה לחלק מהם. באופן כללי אי אפשר להגיד, זה אינדיבידואלי לכל אדם, אדם בפני עצמו. כל פנים אנחנו רואים שם הניצוצות כן התחברו אליהם. אז בגלל שלא יהיו ניצוצים, ניצוצות צריך שיעבור זמן שהניצוצות יתחילו להיטהר. כמו ברכת הלבנה, אנחנו לוקחים, לא מברכים אותה מיד, אפילו שלפי הלכה אפשר לברך אותה כבר ביום השלישי. אנחנו מחכים עד שיבוא אליה 7 ימים להיטהר, גם פה מחכים 7 ימים של החודש כדי להיטהר, שהניצוצות יוכלו כבר להתעלות. ואז אנחנו מברכים את העניין של, כבר שואלים את הגשמים. לכן הלכה כמו רבן גמליאל, אבל לפני זה, זה היה בשלישי. לפני שזה בבית ראשון, היו שואלים את זה בשלישי. לא היה עניין של ניצוצות בחוץ. היה עניין רק של ניצוצות של חשבן עצמו מצד עם ישראל. אז היו שואלים את זה בשלושה בחשבן, כמו שיש ברכת, יש הרבה מברכים ברכת הלבנה בשלושה בחודש. זה סוד אחר של התקשרות. אנחנו פוסקים כמו רבנו הארי וכמו מעריץ' קטליה, הביאו אותו גם כמרן בית יוסף, שאנחנו לא מברכים ברכת הלבנה, רק עד שיעברו 7 ימים מהמולד. ועל זה נזכה גם כדי שהקדוש ברוך הוא יחדש עלינו את הלבנה, ואת השכינה, ואת גאולת עולמים, במהרה בימינו אמן. לפני שאני מסיים, אני רוצה לומר משהו. זיכוי הרבים זה משהו עצום מאוד. אין דבר יותר גדול מזיכוי הרבים. ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, לעולם ועד. אנשים תרמו, והוציאו פה, הוצאתי ספר שער יוסף וספר שדה תפוחים. הספרים האלה זיכו את הרבים בלי סוף. ברוך השם. שדה תפוחים זה ספר שאנשים הרבה התעוררו דרכו ועשו תשובה. הספר ברוך השם עזל. זה העלות שלו יקרה, כי זה המון דפים, למעלה מ700 עמודים, וזה לא בדפים רגילים, צריך להיות דפי בייבל, דפים מיוחדים, חזקים, כדי שאפשר יהיה, לא יהיה לו אובי של 700, רק של יותר דק. זה ספר שעולה. וגם כן, שער יוסף, ברוך השם, זיכרנו בזה את הרבים, הרבה אנשים, חילקנו אותו אפילו בין כל מיני מקומות וטייסים וכדומה, ברוך השם, ברוך השם, זה עשה הרבה רושם, גם זה עזל. אז מי שרוצה לתרום כדי להדפיס מהדורה חדשה, להנציח את השמות של הקרובים שלו, או לרפואה, או חס שלום אלה שנפטרו גם כן, אז זה יקשר אליי 052-314-5665, אולי אפשר דרכו לעשות. עכשיו אנחנו מתחילים גם כן לקרוא ספר בראשית על התורה, וספתי שני על שמות ויקרא במדבר דברים יש לי. על בראשית עזר מאז, אין אפילו אחד לאנשים ומחפשים אותו. זה זיכוי רבים גדול להכיר את התורה באמת על פי הסודות שלה, לפי מה הסוד של הדברים, על פי השאלות שאני שואל אתכם ועונה תשובות, שם נמצאים הדברים האלה בספר בראשית, זה ספר נפלא מאוד. קיבלתי תרומה של 15,000 שקל, זה יעלה בסביבות 22,000, משהו כזה, ההדפסה שלו. מי שרוצה לתרום, להצטרף לתרומה, לתרום לי גם כן או לרפואה או למקרב כדי להוציא את הספר הזה לאור, גם כן יתקשר אליי, וזכות זיכוי הרבים יעמוד לכולנו בעזר השם, לישועות פרטיות וכלליות, ושנזכה כאן בעזר השם לתשועת עולמים במהרה בימינו, אמן.